שלום לכולם, כאן איתכם דוד ונועם, והיום אנחנו משחקים בסקייפר בסרבר אפיק משהו. הולכים לשחק רק 3 משחקים. ומי שרוצה אני אתן את הלינק בדסקריפשן. דוד הוא עורך מיוחד, יש לו 30 סאבים. אנחנו אולי נביא לכם, אולי נביא לכם את הטקסטורה הזאת, אני לא יודע. אם תפרגנו בסאב ולייק אז כן, אני מקווה שלא אם יהיה 5 סאבים ולייקים לפחות, אני טוב, רגע, מה זה הדבר הזה? וודן סוורד? יואו, אתה חייב לשים את זה בדסקריפשן. זה הכי עודם, אבל לא יודעים שאתה מסך. אין פה אנדרפרט. אין לנו פה עכשיו אנדרפרט. אולי למטה. אני משחק אותו. זה לא נוח. טוב, רגע. טוב, תביא, אני אלך. אנדרפרט זה עוד דברים האלה. טוב. כן, איך אתה מבין? גולדן. שעושים את המדינים שלך. כן. זה יותר טוב מזה. זה פרוטקשן 3. זה פרוטקשן 3. יכולת להיות פולדני, אבל נגיד את המדינים שלך. עכשיו תראה, שים פה אנדרפרט. יאללה, אני מקווה שאני שמעת אחד. טוב, אין פה כלום, זה שרפ. טוב, זה יותר טוב. לא! אני קורא אותו. כמה הוא חי? אני לא מבין את הקטע פה. טוב, עכשיו תשתגל למקום אחר לפני שמשוב. באמת יש רשויות לבוא תפקידים. איך למקום כזה, זה יכול לבוא אליך. שעבור, בקט. אני לא חכמים. שיט! אני צריך בו! בדחיפות אני צריך בו. למה? כי יש להם בו! באמת, תביאי משחק. טוב, אתה משחק עכשיו? כל הזמן. אוקיי, עכשיו זה תורי חברים. טוב. וואי, אני ממש לא אוהב לשחק במסך קטן. טוב, אבל ככה יותר טוב, רואים יותר טוב. וגם פחות. מה עשית לסנסיביטי? אני יכול לשנות את זה פה. איך? ככה אלה. כמה? מעלים או... כי יש לך סנסיביטי יותר מדי מהיר. אז זה לא טוב לסנסיביטי. אני יודע שזה לא טוב. אני לא רוצה. למה האנג'ל זה לא עובד? אני יכול. מה אתה יכול? זה לא עובד. זה עם פרוטקשן הרי. וואי, אתה מצב. טוב, אני חייב. עכשיו תוריד. לא! מה? זה משחק ככה נזסטלית. לא אכפת לי. טוב, אז 4 משחקים. טוב. זה המשחק האחרון שיש שלי, ואז זה המשחק שלי. דוד? וסליחה שאנחנו כאלה מפסידנים. בדרך כלל אני די טוב ב-PvP. אבל בגלל שאנחנו מצלמים בשביל פחות FPS. כן, אנחנו מצלמים. בני כמה עושה לי גם קצת לאג. עדיף מפרק, צריך למפרק זה לא קצת בעיות. זה גם לוקח הרבה זמן לשים אותו ביוטיוב. זה יותר צ'יקבה. זה מפס נועלה, אבל אני רוצה לנצח. על היום, אבל אני אוהבת את הטקסטורה, אבל היא קצת מטעה. קצת מפגרת. כן, אני אשנה כאן אותה ואני אביא לך את ההמשך. יש לי פה משהו. אני אשנה את האנדרפרל כי זה מכוער, נכון? זה לקוביה. אני אשנה אותה, אני אשנה דברים ואביא לך. טוב, אני הולך להם.
טן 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 טן. זה פרקור. עושים פרקור. יש שם זה, לא טומבל. יש שם זה, איירון. לא נשים שליטה בהם. זה לא מדי מותקף. זה אבל טקסטורה מגניבה. היית מביא לנו. נרו זזה, I like דידי. איזה דפוק זה, וואו. I like דידי. I like דידי. יש בלוקחית, אבל הטקסטורה שלו לא טובה. אני מכבד את הטלוויזיה. פאק, יש פה מישהו ולא שמתי לב. תהרוג אותו. דוקטור עכשיו. ועכשיו כדי לצאת, שמתי לב ולא. טוב, בוא נבדוק אם זה עדיין מצלם. כן, זה אדום. זה אדום. סליחה שאנחנו מפגרים. היי, אתה מפגר, לא אני. היי, כולנו פה מפגרים. תשמעו רעש של פלוץ. אבל... אוקיי, זה הפלוץ של דוד, ויאללה ביי סתם. טוב, אני לא מכיר, זה היה סתם דורדורנט, שאני שם אותו עכשיו. תשים לי גם. עוד אני עד כדי כך שמן, סתם לא באמת, אבל אתה לא שמן, אתה רזה. כמה זמן? ויש תספורת חדשה למסעוד, יש לי מורנס. אני משנה את זה. יש לי גם מחבר שלי. אני מכבה את אני בודק. זה עולה. טוב, ככה. כאן, ככה. אתה אף פעם לא הולך על זה. איך למטה? אם יש בן זונה יעשה לי את זה. אתה כן מסנדן. לא! טוב, תודה שצפיתם. לא תודה. משחק אחרון בונוס ביסודי. לא במחשב שלי. כפית. לא מזלג. כפית למזלג. טוב, זה המשחק האחרון. תאכלו לי בהצלחה. נעשה למשל הזה. לא, זה כואב. מה, באמת? סתם לא. זה מציק. טוב, אני מפסיק. טוב, זאת מפה אחת עשינו עליי. אבל אתה יודע מה? יש לי הרגשה טובה. שנה, אתה מעריך את השעות הכי חרא שהייתי יכולת להיות בכל השנים. כן, תאמין, לא הייתם רוצים להיות במקום. דרך אגב, אנחנו גרים באילת, שנינו, אני ודוד. אז איפה? לא, אנחנו באותו בית, אנחנו באותו מקום. נכון. מצלמים? והסקייפ שלנו זה פיפ. גם אני אתן את הסקייפ שלי בדסקריפשן. סתום את הפה. דיבר אליך. סתום את הפייה שלי. בדיוק להלבק. שלא יבלוק. ככה עושים את זה. ככה עושים את זה כמו גבר. לא, הוא לא יראה אותך, לא. טוב, מקווה שנהנתם. אני הייתי טאקו גיימינג וזה היה דוד. דרק. כן, מה שהוא אמר. אני אתן את הלינקים בדסקריפשן.